look naked, but I'm not. היי גייז, מה קורה? לא כל כך ידעתי שאני הולכת לצלם, אבל עידן בא הביתה מוקדם כדי לעזור לי, כדי שאני אוכל לצלם סרטון, אז אמרתי, יאללה, אני אפילו לא מבזבזת זמן על לעשות שיער ולהחליף בגדים. לפני כמה ימים גילתי עשו בעצם השקה דרך הזום, שזה ממש מגניב, ובתקופה הזו הייתי במספר השקות דרך הזום, וזה האמת קצת יותר נחמד מהשקות רגילות, ואני קצת מקווה ש... מותגים יתחילו לאמץ את הרעיון גם אחרי שניצא מהתקופה הזאת של הקורונה. גילתי השיקו מלא מוצרים חדשים, קטגוריות חדשות וכולי, והם הציגו לנו את כל המוצרים ואת הקטגוריות בהשקה, וחשבתי שבסרטון היום אנחנו נעשה כזה אשלי חופרת ומתאפרת, ננסה חלק מהמוצרים, אני אראה לכם חלק מהמוצרים. יש מוצר שמאוד מאוד מאוד מסקרן אותי, זה ה-One Minute Face Perfector של קטריס. לא כל כך הבנתי מה זה כשראיתי את זה, כי הבנתי לפי הגוון one fits all שבעצם יש גוון אחד, ואמרתי לא כל כך הבנתי אם אני מורה להניח את זה מעל מייקאפ, מתחת מייקאפ, האם זה פריימר, האם זה... לא הבנתי. כשהסתכלתי אמרתי אוקיי, אני לא יודעת אם הגוון הזה בכלל יתאים לי. נכנסתי בעצם לאתר של קטריס והבנתי שזה בעצם מייקאפ שמגיע בגוון אחד שאמור להתאים לכולם. עכשיו זה נשמע לי עזוי, איך זה יכול להתאים לכולם? כאילו זה עוד איפשהו אני יכולה להבין יכול להתאים לי, אבל נגיד בחורה כעת אור, איך? מאוד מסקרן אותי לנסות את הדבר הזה. באמת אין לי מושג אם הדבר הזה נכון להשתמש בו עם ספוגית, עם מפרשת, אני לא באמת יודעת, אז ניקח טיפה מספוגית ונתחיל. עכשיו אתם רואים את הנקודה האדומה הזאת שיש לי כאן? אל תשאלו אותי מה זה, אין לי מושג. זה שמתי איזה סרום מעל וזה שרף פתאום, ואז שהסתכלתי קרוב ראיתי שיש לי מין כמו פצע קטן קטן קטן, זה נראה כאילו נשרפתי, אני לא יודעת. הגוון נראה כתום כזה, אבל כשאני מתחילה לטשטש הגוון כאילו נעלם. אתם רואים? זה ממש לא הגוון שלי. בואו נראה, אני אטשטש אטשטש. בנוסף לזה שזה כאילו גוון אחד לכולם, זה אמור לגרום לאור להיות מט ולהחליק נקבוביות וכאילו גימור יפה. זה אמור להיות כיסוי קל וזה בהחלט נכון. איך זה עושה את זה? כאילו זה באמת מתאים את עצמו, אני לא יודעת אם זה מתאים את עצמו או שפשוט הכיסוי כל כך כל כך כל כך קליל שבאמת העניין של הגוון נעלם כשמניחים את זה. אבל תראו, זה באמת עושה את האור שלי יפה. זה גם נותן פיניש מט. זה קטע המוצר הזה, בואו נשים קצת על האף שנראה סופר מבריק כרגע, אתם רואים איך הוא פשוט הופך אותו למט? מעניין אם הדבר הזה מחזיק מעמד. יאה, איזה קטע, זה גם לא נראה כמו מייקאפ על הפנים. נראה לי אני אוהבת את הדבר הזה ממש. אני חושבת שנשים שלא אוהבות את התחושה של מייקאפ, ונגיד נערות שלא רוצות באמת לשים מייקאפ, אבל כן רוצות משהו שכזה יאחד ויעשה אור יפה, שיבו, וקטריס זה כאילו, אתם יודעים, לא יקר, מחירי דרוגסטור לגמרי, אני אפה על זה. כמו שאתם רואים, זה לא באמת מכסה, אבל אני אפה על זה. השאלה עכשיו, מה קורה כשאני מניחה קונסילר? האם אני יכולה לעשות עכשיו הערות והצללות וכל זה? אז בואו נראה. אני לוקחת את הקונסילר שלי של לורה מרסייה בגוון N1 ואני מניחה את זה פה. עכשיו, אני הבטחתי שזה אשלי חופרת ומתאפרת ולא עכשיו מנסה מוצרים והדרכת איפור וכאלה. אז בואו אני אספר לכם משהו שמאוד מרגש אותי. פנו אליי ממותג בינלאומי לגמרי, שאפילו לא נמכר בארץ, שאני כל כך אוהבת, שזה לורה מרסייה. ואתם יודעים, שנים אני משתמשת בפודרה, ואני משתמשת במייקאפ ובקונסילר, ובאמת יש הרבה מוצרים שלה, פעם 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 ממש עפתי על האפרונות לעיניים, הצללית קרם. זה מאוד מרגש בשבילי. מותג פנה אליי באינסטגרם לבד ואמר היי, אנחנו נשמח לעבוד איתך, להוסיף אותך לרשימת היחד שלנו, לשלוח לך מוצרים ותתחילי לעבוד איתנו. עכשיו אם אתם שואלים את עצמכם מה האינטרס שלו בעצם לעבוד עם בלוגרים
ומשפיענים מישראל או מכל מדינה למעשה, איפה שאין חנויות וכאלה, אז עדיין יש אינטרס, כי אפשר להזמין את לורה מרסייה. אחת הצופות שלי האמת אמרה לי שהיא הזמינה מקולט ביוטי, וגם אנחנו נוסעות לחול, כאילו לא עכשיו בתקופת קורונה, ובוא נקווה שמתישהו אנחנו נחזור לטייל בעולם ולטוס לחול ולא להיות מוגבלים, מוגבלים. תקשיבו, זה עובד טוב, הקונסילר וזה ביחד. וואו, אני ממש עפה פה. עצם המחשבה שגם אם הייתי רוצה לטוס אני לא יכולה, זה ממש ממש לא בשבילי. זה אני, זה האופי שלי. אם אתם מאמינים בנומרולוגיה, זה בגלל שיש לי 5 ביום הולדת. 15, אז 5 זה אנשים שאוהבים לטוס ולטייל וטייל. I'm just saying. עוד מוצר שבעצם הכניסו חדש לגילתי, זה המר רוז של מור ממן קוסמטיקס. אף פעם לא ניסיתי את זה, אבל כשבעצם הראו לנו את זה בהשקה, זה די נראה לי כאילו בנטינט של בנפיט, משהו כזה, ואהבתי שמור בעצמה אמרה שזה לא מוצר שהיא המציאה, פשוט היא אמרה, היי, למה אין לנו את זה בארץ? אהבתי את הכנות שבדבר. לא זוכרת בדיוק את הריח של בנטינט, כי שנים מאז שזרקתי אותו, כי אני לא סובלת אותו. יש איזה, באמת, את הריח כמו של מלאבי, של המי ורדים של מלאבי, וככה זכור לי קצת את הבנטינט, אז נראה לי זה די דומה. ומה שהיא בעצם עשתה עם זה, זה במקום כאילו לשים את זה כממש סומק, היא שמה את זה על הלחיים, על האף, וכאילו פה. כאילו למראה שזוף כזה. כי באמת את הבנטינט אני לא אהבתי, אז אני כאילו בספק שאני אוהב את זה. כי עם הבנטינט צריך לעבוד נורא נורא מהר. הוא לא מתייבש כל כך מהר כמו הבנטינט, שזה בעצם מה שלא אהבתי בבנטינט, שאתה מניח אותו ואתה נשאר עם פסים של המברשת על הפנים. זה בהחלט מוצר הרבה יותר טוב. וואו, שפו שיש מוצר כאילו יותר טוב מהמקור. זה מה שאני אוהבת, שאנשים כאילו רואים משהו קיים בשוק, אוהבים אותו ואומרים אני הולך לעשות אותו אפילו יותר טוב מהמקור. מעניין, מהמם, I like it. התחברתי יותר לזה שהיא אמרה לא להשתמש בזה כסומק, אלא להשתמש בזה כמין שיזוף על הפנים. אז בשילוב באמת עם המייקאפ הזה, אני נראית כאילו אין לי כלום בערך על הפנים, וזה פשוט נראה מושלם. היא גם כמובן השתמשה בזה על השפתיים, כי זה lip and cheek stain. אני אשים טיפונת על השפתיים, אבל אני מתכננת בלוק שלי היום לעשות משהו אחר, אז רק נראה איך. עוד משהו שנגיד אני אישית לא אהבתי בבנטינט, זה שהוא נורא נורא ייבש לי את השפתיים. נראה עד סוף הסרטון איך זה מרגיש לי על השפתיים, אבל נחמד, אני אוהבת, ובהחלט אחלה מוצר לימים שאת לא באמת כאילו מתפרת full face לכזה לימודים שיחזרו. במיוחד בקיץ שלא רוצים עומס על הפנים, אחלה מוצר. כל הכבוד. אני לא רוצה שהסרטון הזה יהפוך לארוך וחופר, כי אתם מכירים אותי, זה בהחלט יכול לקרות נורא נורא מהר. אני הולכת לעשות את הגבות שלי בינתיים ולספר לכם שאני מבחינתי מיציתי. הבנתי את הקונספט של להישאר בבית כל היום, הבנתי את הקונספט של ילדים אין גן, מטפלת לא יכולה לבוא, לעזור, זאת אומרת, הבנתי שזהו. אפשר להגיד שלום לקורונה, שלום גודביי, אפשר להחזיר לחיים שלנו את המסגרות, אפשר להחזיר לחיים שלנו את העבודה. תמיד אמרתי שאני אישה של עשייה, אבל מצד שני תמיד אמרתי יו, חלום שלי לעבוד פחות ולהיות בבית יותר וכאלה. תשמעו, נכון, אולי כאילו כן אני צריכה קצת יותר איזון בחיים ולא רק עבודה, וכאילו להיות באמת יותר קצת בבית וכאלה. אני חושבת שכל ההורים שואפים לקצת יותר להיות בבית עם הילדים שלהם בתקופה עמוסה כזאת, או העידן שאנחנו בעצם חיים בה. בתקופה הזאת של הקורונה הבנתי שאני לגמרי לא מסוגלת להיות stay at home mom. לא, אתם יודעים מה? אני אגיד לכם מה. זה לא שאני לא מסוגלת להיות stay at home mom, אני לא מסוגלת להיות homeschooling stay at home mom. זאת אומרת שהילדים שלי גם לא במסגרת. כל הזמן לבד עם הילדים, ועוד יותר שאנחנו רק בבית, אני אפילו לא יכולה לקחת אותם לפארק, אני לא יכולה לקחת אותם לג'ימבורי, זה פשוט, זה באמת מצב מזעזע. עכשיו, ברור שיש
כאילו אני תמיד מנסה להכניס לעצמי פרופורציות לחיים, ובאמת בשבוע שעבר היה את יום השואה, וביום השואה תמיד אתה מכניס לעצמך פרופורציות, ואתה אומר, מה אני מתבכיין על קורונה, וזה שאני לא יכולה לצאת מהבית, ואבות אבותיי נשרפו באירופה, כאילו על מה אני מתבחנת. אז ברור שצריך להכניס פרופורציות לחיים ולהגיד אוקיי, things could be worse, אבל אם ניקח בחשבון שהחיים שלנו הם כאלה ומודרניים, ובוא נקווה שדברים כאלה לא יחזרו על עצמם, ואם אנחנו עכשיו משווים את זה לאיך שהחיים שלנו היו לפני חצי שנה, אז אומייגאד, בא לי למות. אני נורא נורא מתגעגעת לעשייה. אני יודעת שאתם חושבים שאני כאילו ממשיכה וכרגיל, ואתם רושמים לי וואו כל הכבוד ואיזה השראה, ואת ממשיכה לעלות ואת ממשיכה לתפקד. אני מרגישה שאני ממש לא ממשיכה לתפקד. נכון סרטונים עולים, נכון אני לא נעלמת, אבל מלא פרויקטים גדולים יותר שאני רוצה בעצם להשקיע בהם ולעשות, והפודקאסט וזה, כאילו הכל כזה נעצר במקום, וזה מבאס אותי ברמות. בוא נעבור רגע לעיניים, כי אני חופרת עכשיו. אני מאוד רוצה לשחק עם הפלטת גליץ', גליץ' פלט, שאופרה אישיקו, תראו איזה מגניב הוא. זה בעצם פלטה לתחילת העשור החדש וסגירת העשור הקודם, ומאוד אהבתי כאילו מה שכתוב פה, act like Y2K actually happened in this all liquid to baked eyeshadow palette. יש פה מלא כאילו בדיחות שקשורות כזה לאינטרנט וכאלה, אז מאוד אהבתי את הקונספט מאחורי הפלטה, והגוונים נורא נורא יפים. עכשיו העניין הוא שהפלטה הזו הכל פה באמת נורא שימרי, אז אני חושבת שאני צריך לשלב כאן עוד משהו כדי באמת שיהיה עומק בעיניים, אז אני חשבתי שאני אשלב את הפלטה הזו של פרנצ'סקה טולות, המאפרת, השיתוף פעולה עם אופרה, המאפרת של ביונסי ומדונה וכאלה שבאה ועיברה אותי, אז הרבה זמן לא השתמשתי בזה, אמרתי אולי אני אשלב את זה קצת, נעשה לוק מאוד מאוד צבעוני וכיפי היום. קונסילר ומברשת ובייבי ביי ביי. אז אני באמת רק רוצה לקחת רגע ולהגיד לכולם המון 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 תודה על כל התמיכה באתר שלי, בעסק שלי בתקופה הזאת. בואו נגיד את האמת, מהצפיות אני לא באמת יכולה להתקיים, זאת אומרת זה זניח מאוד מה שבעצם מרוויחים מהצפיות. הרבה אנשים חושבים שבתקופה הזאת שכולם ברשת וכולם בבית וכולם צופים ויש צפיות והכל, אז כנראה שכל הכוכבי רשת מרוויחים הרבה יותר במצב הזה, אז לא, אנחנו מייצרים המון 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 תכנים ולמעשה מרוויחים פחות, כי בגלל שאין מפרסמים כרגע, כאילו המפרסמים לא שמים את הכסף שלהם בפרסום, אז למעשה אנחנו מרוויחים הרבה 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 פחות פר צפייה. לקחתי עכשיו את הוורוד על קריסוויז, או שלא, רגע, למה אני כל הזמן תוך כדי שאני מדוברת, אתם רואים? אני שוכחת מה אני רוצה לעשות. אומייגאד, אומייגאד, תקלטו. אוקיי, סוף סוף אני עם הוורוד, בוא ניקח עוד קצת ואנחנו נתחיל לבנות כאן את כל המעבר. בדיוק בזמן שאני עכשיו מצלמת את זה, עידן פתח את הדלת להודיע לי ש... אתם שומעים את ג'אנגו נובח? הגיע המתקן למשקולות שלנו שאנחנו מחכים לו כבר כל כך הרבה זמן. קח את זה, the big fluffy. תמיד אני בודקת על היד שלי שזה נקי, כי בגלל שהשיער שחור לפעמים אני לא יודעת. אם כבר אנחנו מדברים על קניות אונליין, גיליתי מלא אתרים כיפים, והאמת, אני חושבת שאם היינו קצת מאחור מבחינת העולם עם לקנות באינטרנט, אני חושבת שהקורונה הראה לכולם כמה שזה כיף וקל, שאפשר כאילו להזמין מוצרים, לא צריך לצאת מהבית, וזה ממש ממש כיף. אני לוקחת רגע טיפה מהכתום הזה, כי אני לא רוצה שזה יהיה יותר מדי פלט כאן למעלה, אני רוצה שיהיה כאן משחק יפה של גוונים, אז אני לוקחת טיפה מהכתום, ואתם רואים פשוט משחקת קצת כאן. אתם רואים את ההבדל? זה נראה כאילו די שטוח, וזה פשוט מוסיף לזה עניין. מברשת גליטר פליז. ניקח את הקונסילר שלי, הקונסילר שאני הכי אוהבת כדי לנקות את העפף זה של נארז, זה a soft matte complete concealer
בגוון לייט אחד שנטילי. בעקבות הסרטון שעלה בשבוע שעבר על האיפור המשוגע מהאתגר הזה באינסטגרם, קיבלתי לא מעט תגובות של למה לא הסברתי או רשמתי את כל המוצרים. הסיבה שבאמת באמת באמת לא עשיתי את כל זה, זה כי לא היה לי את הזמן. מאוד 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 קשה, כמו שאתם יכולים לתאר לעצמכם, להמשיך ולתפקד בזמן שיש 4 ילדים בבית. אני יודעת שתמיד יש ערך מוסף לראות עם איזה מוצרים השתמשתי, כי תמיד כזה רוצים לדעת, אבל זה לא כזה חשוב, תכלס. כאילו הסרטונים שלי תמיד היו לתת השראה לאיך לעשות לוקים, ויש סרטונים שהם מיועדים להמלצות למוצרים, מומלצים ומאכזבים לצורך העניין, או 5 המייקאפים הכי טובים. והסיבה שאני מאוד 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 נזהרת מלהמליץ על מוצרים, כי אני שמה לב שאנשים פשוט לא מצליחים להבין שיש המלצות שהן כלליות, ויש המלצות שזה מאוד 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 חשוב שזה יהיה לכל אחת, כי לא כל אחת אוהב בדיוק אותו דבר, ולא לכל אחת מתאים בדיוק אותו דבר. ממש בא לי לנסות את הוורוד הזה, נשים את זה כאן. למה בעצם אני אומרת את כל זה? כי לגבי המלצות למוצרים, אני חייבת להגיד שבתקופה האחרונה אני קצת נמנעת מלהמליץ על מוצרים, בגלל שאני מרגישה שאנשים ממש מחפשים את התשובה הקלה, אם זה הגיוני מה אני אומרת עכשיו. מעבירה את המברשת מצד אחד לצד שני, ואני לוקחת מהגוון הזה כי זה נורא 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 יפה. אני לא יודעת מה אני עושה היום, פשוט אני רוצה משהו צבעוני וכיפי, כי בעקבות הלוק האחרון שעשיתי, שממש ממש אהבתם, אמרתי יאללה נזרום ואני אעשה עוד כאלה. מרגיש לי שאנשים כאילו רושמים לי מלא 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 פעמים באינסטגרם, איזה קרם לחוט את ממליצה לי? אני בת 23, ואני כזה, איך אני יכולה להמליץ לך? כאילו הרבה פעמים אני אפילו לא עונה, כי אני אפילו לא יודעת מה לענות. יצא לי כבר נגיד לשאול אנשים, רגע, ספרי לי במה את משתמשת היום, מה סוג האור שלך, מה את בעצם מחפשת להוסיף לשגרת הטיפוח שלך, ואז אנשים רושמים לי, אז אני בת 23 ויש לי אור שמן ואני משתמשת בסבון וקרם. זה לא באמת עוזר לי, אני לא באמת יכולה להמליץ לך על משהו שישתלב עם שגרת הטיפוח שלך, אין לי את כל התמונה, אני לא באמת יודעת כאילו מה את עושה, מה את אוהבת, מה את לא אוהבת, מה חסר לך בשגרה הנוכחית שלך. אני עוברת עכשיו עם The Finally Faux והגוון הירוק הבהיר, ואנחנו נשלים פה את האזור הזה. Oh my god, איזה יפה. ואני בן אדם סופר מקצועי, ומאוד מאוד קשה לי לתת תשובה לא מקצועית. אני יכולה כאילו סתם לרשום איזה קרם שאני משתמשת בו ואוהבת, אבל זה לא, זאת לא תשובה מקצועית, כי זה שאני משתמשת זה לא אומר שזה משתלב טוב על האור שלך או בשגרה שלך. קשה לי עם זה שאנשים כאילו לוקחים את ההמלצות שלי כאילו נורא שטחי, נורא שטוח, כאילו אשלי המליצה, הנה זה אומר שזה טוב, כי לא, כאילו אני צריכה לשים לזה עוד יותר דגש ולהגיד לכם שההמלצות שלי, שימו לב, תמיד שאני ממליצה על מוצרים, אני תמיד מנסה להסביר למה, למי זה מתאים, לאיזה סוג אור, לאיזה שגרה, למה את רוצה בעצם להשיג בטיפוח שלך. מה שכן חסר לי מבחינת עומק, זה עוד יותר להעמיק כאן את האזור החיצוני פה. אני הולכת לקחת את הסגול עכשיו, ואנחנו פשוט נעמיק עוד יותר כאן. אני מקווה שזה לא יוצא כאילו מתנסה, מה שאני אומרת עכשיו, ההפך, זה הכי בא ממקום, הכי מנסה להיות מקצועי, ולא לתת לכם המלצות סתם. הדבר שאני הכי שונאת, זה לשמוע שעוקבות שלי זרקו את הכסף שלהם על דברים רק בגלל שאני אמרתי או אני המלצתי, וזה כאילו לאו דווקא נכון לה. זה גורם לי להרגיש כל כך רע שאנשים בזבזו את הכסף שלהם על משהו בגללי. ולכן מאוד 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 חשוב לי שאם אתם באמת קונים דברים בעקבות ההמלצות שלי, באמת תחשבו רגע האם זה מתאים לך. ואם אתם רוצים לקבל ממני המלצה למוצר, במיוחד אם מדובר בטיפוח ולאו דווקא כאילו מייקאפ טובות, צלוליות טובות, כאילו זה קל יחסית להמליץ, אבל טיפוח, בבקשה תפרטו בדיירקט או איפה שלא תכתבו לי
מה סוג האור שלכם? מה ההיסטוריה עם האור שלכם? האם סבלתם מאקנה? האם אתם אחרי לידה? אני גם לא יכולה באמת להמליץ על מוצרים אם אני לא יודעת אם את רגישה למשהו, אם את בהיריון, אם יש לך פיגמנטציה, את רוצה משהו שהוא אנטי אייג'ינג, את רוצה משהו שיעשה את האור שלך מת. זאת אומרת, מה בדיוק את רוצה? נגיד סתם, אם את רוצה המלצה לסרום טוב, אז סרום טוב זה הדבר הכי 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 גדול שאפשר לבקש. תדייקו אותי, אני מחפשת בבקשה סרום על בסיס ויטמין C שטוב לבוקר או לערב, או אני מחפשת סרום שמעניק לחות, או אני מחפשת סרום שיעזור לי לניקוי נגבוביות. צריך גם להבין שמוצר אחד לא יכול לעשות הכל, אז צריך לבחור במה אתם בעצם מחפשים, מה אתם רוצים. זהו, let's just leave it at that. עכשיו נמשיך. טוב, הפלטה הזו כיפית ברמות. כאילו אני רוצה שזה יהיה ממש ממש חזק, כל הצבעים. אז אני פשוט חוזרת עם כל הצבעים ותופחת עוד ועוד ועוד. בגלל שהן באמת צלליות שהן אפויות מנוזל להפקה, והן שימרים, באמת עניין הפול-אוט כאן הוא זניח לחלוטין. קח עכשיו פינפוינט ואת הגוון הלבן. איזה יופי. בואו נדבר עכשיו לקטע של הלמידה מרחוק. אני מחורפנת ויש לי רק ילדים בגן. אני לא יכולה אפילו לתאר לעצמי ילדים שהם באמת בגילאים שהם צריכים באמת ללמוד משהו, בטח הגילאים האלה של בגרויות וכאלה. הקטע הזה של למידה מרחוק, כמובן שזה הופך את הכל לנורא נורא לא פייר, לא הגיוני, כמה ילדים יש בבית, כמה מחשבים יש בבית, האם הילד יודע בכלל ללמוד בעצמו, האם לילד יש הפרעות קשב, כאילו זה כמובן שזה לא באמת פתרון ללמידה, וזה שהמורים לא מוכנים לעבוד על החופש הגדול, מבחינתי זה קצת חוצפה. עכשיו אני מבינה את המשמעות, מורים בישראל באמת בעיניי לא מרוויחים מספיק ולא מורחים מספיק ולא נותנים להם את הכבוד שמגיע להם, כל זה אני לגמרי עם זה, אבל אני חושבת שאם כולנו סבלנו מהקורונה וזה משהו באמת, זה כוחות על, זה לא משהו ש בגלל איזשהו פוליטיקאי שטועה או אני לא יודעת מה, זה משהו באמת ש תוקף את כל העולם ואף אחד לא יודע איך להתמודד עם זה כרגע וכולם סובלים מזה, אז סורי, כן, גם המורים הם לא חסינים מזה שגם הם צריכים קצת לסבול מזה, ואני בטוחה שיש הרבה מורים חשוב להם לתת באמת את החינוך כמו שצריך לתלמידים שלהם, וזה כמובן לא כל המורים, אבל אני הזדעזעתי כששמעתי בחדשות מישהי יושבת ואומרת אנחנו לא ניתן יום אחד מהחופש הגדול שלנו. וואו, זה כאילו הדבר הכי לא ציוני להגיד, כי מבחינתי ציונות אמיתית זה חינוך של הדורות הבאים, זה מי שישאר פה, זה מי שינהל את המדינה אחרינו, זה מי שיקח את המדינה עוד צעד קדימה ב-70 שנה שמה שעשינו בינתיים, אפילו יותר, כן, בתור ציונית, זה פשוט ממש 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 הפריע לי ששמעתי מורים מדברים ככה. איזה כיף, הגנן הגיע. זה אומר שג'אנגו הולך לנבוח עכשיו מלא. בקיצור, אין לי כמובן את כל הפתרונות, אבל אני חושבת שאנחנו צריכים לעשות הכל כדי להשלים לילדים שלנו את כל מה שהם פספסו ב חודש חודשיים האחרונים. זה כל מה שאני הולכת להגיד בנושא הזה וזהו. אני משתמשת במסקרה הזה של The Bomb, זה הסקובה מסקרה. יצא לי ממש כיף, הייתי אומרת, הלוק הזה, לא? בטוח תשמעו את הגנן מדבר בחוץ, אבל אני ממשיכה. לא מעניין אותי כלום, אם אני התיישבתי לצלם את הסרטון הזה, שום דבר לא יעצור אותי. אבל דווקא זה שמזג אוויר משתפר, לפחות לי עושה קצת כיף עם הילדים שאנחנו בבית, כי אנחנו מטיילים באמת
ב-100 מטר שמותר לנו. הבנתי שעכשיו מותר 500 מטר, אבל אני לא מסתכנת, אני לא רואה חדשות כל יום, ואני לא מתעדכנת בדיוק מה משחררים כל יום, אז אני מבחינתי עדיין חיה, כאילו עם, זה עם המגבלה של ה-100 מטר, ואנחנו עושים את אותו 100 מטר סביב הבית, כאילו יש לנו 4 רחובות כזה, זה ריבוע, אנחנו עושים את ה-100 מטר הזה כל יום איזה 8 פעמים, עם הקורקינטים. אין לי מושג מה מותר לי ומה אסור לי, אני יודעת שחלק מהחנויות כבר נפתחו, וחלק לא, ואני לא יודעת מה כן ומה לא, ואני מבחינתי חיה את החיים שלי, כאילו הכל עדיין סגור, אין לי מושג. אני רק יודעת שעידן הולך לעבודה, כי הוא עובד בעבודה חיונית. חוץ מזה אני לא יודעת כלום. לגבי השפתיים, אני כן מרגישה את זה שזה מתייבש. אולי לא כמו הבנטנט, כי הבנטנט ממש מייבש את השפתיים, אבל גם זה קצת כזה מייבש, זה לא לחוטי. מה ששמתי על הלחיים, אני חייבת להגיד, מרגיש לי לא כזה הרזיק מעמד. כאילו כן קצת רואים את זה פה. כאילו זה לא משהו חזק, צריך לחזק את זה. אז אני לוקחת את הקונסילר שוב, ואני עושה עוד קצת כאילו הערות וחיזוקים כאן, כי מרגיש לי שצריך. אתם רואים איך הקונסילר הזה פה פשוט נותן כזה ליפט לאזור. כמה שזה מוסיף. קצת בייקינג. אני משתמשת בפנטי ביוטי הסגלגל. נראה לי קוראים לו לבנדר, נכון? בוא'נה, הקטע של הבסיס הזה, של המייקאפ הזה, ממש קטע. שכחתי לגמרי מזה שזה בעצם מעגל ריסים חשמלי, שיצא לי בעבר לנסות מעגלי ריסים חשמליים, אבל לא שנראה כזה. מוצר חדש בגילטי, קוראים לזה Touch Beauty. זה מגיע עם מתן USB. צריכה להטעין את זה? או הנה, הוא מסתובב, הנה. לא צריך להטעין אותו בהתחלה. הוא מגיע מותן. איזה מגניב. אוקיי, אז אפשר ממש לבחור את הכיוון שאתם רוצים שזה יסתובב, זאת אומרת זה מסתובב לשני הכיוונים, ככה שצד אחד זה פה, וצד אחד כאילו מחליפים את הצד, אוקיי. אומייגאד, זה מלחיץ. מניחה שאני אמורה לעשות את זה לפני המאסקרה, אבל כבר ינחתי, אז לא נורא. זה מתחמם? כן, זה מתחמם, אוקיי. רגע, אני אקרב אתכם, שתראו מה אני עושה. מתחילים להרגיש את החום. אוי, זה עובד! הנה. אז דווקא בגלל שהמסקרה, מסקרה, זה היה דרמטי עכשיו, דווקא בגלל שהמסקרה כבר עליי, אני חושבת שזה עובד יותר טוב, דווקא זה משהו שהייתי עושה עם המסקרה, זה נחמד, זה עבד, האם אני חושבת שזה must? לא. אני צריכה עוד לשחק עם זה, כדי להבין, מרגיש לי קצת גימיקי. Back with lashes. תוך כדי שהדבקתי את הריסים, הבנתי כמה שהמעגל באמת עיגל, כי היה לי קשה מאוד להגיע לשורש הריס. אני רוצה להראות לכם את המברשת המהממת הזו של Real Techniques, שיש גם מברשות של Real Techniques באתר גילטי. אני הולכת להעיף את כל הבייקינג שעשיתי. תקשיבו, אני עפה על הבסיס. אם יש משהו שאני אומרת אימאלה, לא, האמת שגם הפלטה ממש טובה, אבל המייקאפ הזה של קטריס, וואו, אני פשוט לא מצליחה להבין איך זה באמת יתאים לכולם. אני כאילו בהירה, סבבה, אבל כאות אור, תרשמו לי בבקשה בתגובות. ניסיתם, זה עובד, מסקרן אותי מאוד, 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 מאוד. ואם זה לא עובד, אז זה ממש לא בסדר שהם אומרים שזה גוון אחד שמתאים לכולם. אני משתמשת עכשיו בפלטה של פרנצ'סקה טולות, אבל זה הפלטה של הפנים שלה. אני אקח BBP ואני אחמם טיפה את הפנים, נשתמש קודם בבהיר יותר, לקצת ברונז. לא תכננתי, אבל זה יוצא לי לוק מאוד אופרה, כאילו הרבה מוצרי אופרה. אין על המרקמים של אופרה, אין על הטקסטורות של אופרה. So good, you know? It's just so good. נשתמש בצ'יזלר הזה, כי גם קרה יש עליו ברונזר, אז לא בא לי לשטוף עוד מברשת. קח את הכאה יותר, ממש נגיעה קטנה, קטנה, קטנה. ועוד יותר נחדד כאן. אומייגאד, יש לזה שימר, רק עכשיו אני מגלה. עשיתי הצללה עם שימר, עליו. Not so good. And we're all good. We're all good again. טוב, לא משנה, לא צריך הצללת אף היום. תראו את הפלטה המהממת הזו, קוראים לזה Island Time, וזה גם, תראו כמה זה כאילו מתאים, מה שקורה בעיניים. אבל בפנים זה לא צלליות, זה סמקים. וניקח, מה יכול להתאים כאן? אולי נגיעה מ... בוא נתחיל עם זה, I don't know.
like it. נראה לי שיהיה קצת גלו. יש את הזהוב הזה. לא יודעת, מפחיד אותי. שלא יצא too much. Oh, it's so pretty. Yes. אהבתי שמהבסיס הקל, קל, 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 קל שעשינו, הפכנו את זה למייג'ר, מייג'ר, מייג'ר גלאם. זמן הסבע שפתיים, מייג'ר גלאם. אני הולכת להשתמש בפריימר של מק, כדי להחליק את השפתיים מעל מה ששמנו לפני. אני תמיד משתמשת בפריימר, ואני מאוד אוהבת את הפריימר של מק על השפתיים, כי זה עוזר לי להחליק עיפרון כשאני הולכת בעצם להגדיל את השפתיים. אני משתמשת בעיפרון של מייבלין בשם Color Sensational Palest Pink 135. הגוון היה טוב, אבל זה לא כזה מצייר לי, מה קורה פה? בואו נחמם אותו קצת על היד. סוואצ'ים על היד ממש לא משקפים במציאות, כאילו מעל הפריימר הוא פשוט, הוא לא מצליח להתאפס. בגלל זה אגב אני לא מאוד בקטע של סוואצ'ים, כאילו אני עושה אותם, אני בודקת תמיד על היד, אבל אני לא שופטת מוצר מסוואץ', זה ממש לא משקף בעיניי. אני הולכת לשלב בין שני גוונים היום של אופרה, זה באריזה ישנה, אני מצטערת, אבל זה מה יש לי. זה גוון סנטוריני, אחד הגוונים האהובים עליי מהליקוד ליפסטיקים של אופרה. Oh, I love this color. אנחנו ניקח טיפונת מהגוון ורסאי, אנחנו נשים קצת במרכז השפה. Oh, I love it. עוד משהו. אז אתם זוכרים שניסיתי את השימר של יובל ססון, אוש ביוטי, face and body glow. קודם כל היא ממש חמודה כי היא ראתה שהשתמשתי עם זה, ואז היא שלחה לי את הגוון הכהה ואת המברשת המיוחדת לגוף. אם כבר לוק קיץ, אנחנו נעשה את זה עד הסוף, לא? זה השלב שאני מורידה בגדים בזמן שאני ביוטיוב. הו, שלום. טיפה מהכהה. אומייגאד. זה נראה לי קרלי מדי. מה עשיתי? אומייגאד. יואו, זה רק אני או שזה עשה לי פה כתם. בואו נטשטש, אתם רואים? אני צריכה להתאמן עוד. נראה לי הכאה, כנראה כאה לי מדי. בואו נשתמש בבהיר בצד השני. יס! אני צריכה את הבהיר. אני בהירה מאוד, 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 מאוד. אתם רואים את ההבדל? קצת בהיר מעל הכאה פה. זה מה שטוב בקורונה, שלא אכפת לי, אם זה יראה מגוחך, הכל טוב, אני לא יוצאת מהבית, אף אחד לא יראה. זמן מעולה לנסות מוצרים. אני חושבת שהשילוב בין שני הגוונים עובד עליי הכי טוב. אוקיי, ready? דן, שנתן לי זמן לשבת ולצלם סרטון, הולך להיות מאוד מופתע כשהוא יראה אותי. מה דעתך? Aria, do you like it? Wow, look at mommy! All rainbow! It's like glittery and mishazefoti. Oh, jeez Louise! Look at that! A little champagne pop. Oh, yes! Hi, Aria! What do you think about the hair? What do you think about Sofia? Good luck! What? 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 סיימנו! אני חולה על זה. כיף לי! מה אני אגיד לכם? כיף לי מאוד לקחת רגע הפסקה מכל החיים המשוגעים האלה ולהתאפר, למרות שאני לגמרי no place to go, אבל זה כיף. גם אתם בבית, אם משעמם לכם, הזדמנות נהדרת לנסות מוצרים, לנסות טכניקות, סתם לשבת ולשחק, וגם אם אתם לא אוהבים את זה, לא קרה כלום, אף אחד לא רואה אתכם, ואם יצא לכם מפור שאתם מאוד אוהבים, כמו שיצא לי, אז נותן לכם הזדמנות נהדרת סתם להצטלם ושיהיה לכם תמונות יפות עם מלא איפור, ותעלו אותם לאינסטגרם, תעלו אותם לסטורי, תתייגו אותי, תתייגו לוקים בהשראתי, אני אשתף, אני מבטיחה. I'm almost done, let me finish. קישורים לכל המוצרים מגילטי שהראיתי בסרטון הזה, אני אשר למטה קישורים אליהם. חשוב לי לציין שהקישור זה בעצם קוד אפיליאציה, אז אם אתם בוחרים כן לרכוש משהו מתוך הקישורים שאני מוסיפה מאתר גילטי, אז אני כן מרוויחה מזה משהו, אבל אתם יודעים כמו תמיד, אני אף פעם לא אגיד לכם לרוץ ולקנות משהו גם אם אני לא ב-100% אוהבת. מישהו פה ממש ממש נהנה עם אקטימל וקש. אומייגאד, השימר הזה של יובל? אוו, I love it.
אני מקווה מאוד שנהנתם מהסרטון הלא קשור לכלום הזה היום. אנחנו ניפגש בסרטון הבא. Love you guys. Bye.